ראשית אני שמח מאוד להיות חלק מהפועל באר שבע. אני חושב שגם אתמול שהגעתי לעיר קיבלו אותי בצורה מאוד מאוד חמה ואוהבת, אם זה בבית חולים, לפני הבדיקות, אם זה בכלל האנשים בבאר שבע. אז ככה שאני אישית מרגיש באירופה.
שאל כמו שצריך על ידי שחקן כדורגל מצוין, מה הוא מוזג לו בסביעות בכדורגל שלנו. Just fuck it for me.